שלום לכם צופים יקרים. פרשתנו, פרשת תולדות, מספרת על האימות הלא נעים הזה שקרה בין עשיו לבין יעקב. יצחק ביקש לברך את עשיו בברכות מיוחדות. רעייתו רבקה שומעת את העניין ומבקשת מבנה האהוב יעקב לקבל הוא את הברכות. ובשעה שעשיו יצא לצוד צייד בשדה, יעקב שם על ידיו את הפרווה הזו של גדיי העיזים, כדי להיראות בפני אביו יצחק שלא ראה בעיניו, כאילו הוא סעיר בדומה לעשיו, וכך נכנס וקיבל את הברכות. כאשר בא עשיו חזרה ויצחק אביו מביע את הפליאה, הרי היה כבר עשיו כאן לקבל את הברכות. אז אומר לעשיו, בא אחיך במרמה, ורשי אומר בחוכמה. נשאלת השאלה, א', כשיעקב הגיע ויצחק התלבט ואמר את המשפט המפורסם, הקול קול יעקב והידיים ידי עשיו, ובסופו של דבר נאמר ויברכהו, מה אנחנו היינו עושים במקומו של יצחק כשלא רואים מה קורה? יש ספק, קוראים לאישה ושואלים מה קורה כאן. אם מצד אחד הקול קול יעקב ומצד שני הידיים ידי עשיו, למה ויברכהו? יתרה מזו, כאשר עשיו חוזר מהצייד בשדה ואומר לו יצחק בא אחיך במרמה, למה רשי כותב בלשונו בשם האונקלוס במרמה בחוכמה? איזה חוכמה יש כאן? זאת מרמה. ויתרה מזו, יעקב נחשב אצל כולנו כאיש אמת, כפי שנאמר, תיתן אמת ליעקב, חסד לאברהם. אברהם ידוע במידת החסד שלו, ויעקב מבין האבות ידוע במידת האמת. נו, זו אמת? להתחפש כעשיו ולהיראות כמו האח המבוגר, השעיר, וכך כאילו לגזול ממנו את הברכות המיועדות לו? זאת מידת אמת? התשובה לכך הסביר הרב מבריסק בספרו בית הלוי בהסבר מאוד חכם. הוא אמר כך, עשיו חשד מאוד שיעקב אולי יבוא במרמה וירצה לגזול ממנו את הברכות. לפני שהוא יצא מהבית לכמה ימים כדי להביא את הציד מהשדה ולהכין מטעמים לאביו יצחק, עשיו בא לאבא יצחק ואמר לו, אבא תראה, אני חושד שיעקב יבוא וירצה לרמות אותך ולנצל את זה שאתה עיוור ולא רואה מי עומד לידך. מה הוא יכול לעשות? הוא כנראה ינסה לחכות את קולי, ואם תשאל אותו מי אתה, הוא יגיד, אני עשיו. וככה הוא ייראה סעיר, הוא יעשה הכל כדי להיראות עשיו. בוא נחליט אנחנו שבעצם, אם אני אגיע, אני אומר שאני יעקב, כדי לעשות הפוך ממה שהוא מתכנן. הוא הרי יאמר שהוא יהיה עשיו. ואז תדע שאם יבוא אליך מישהו ויזדהה כיעקב, תדע שזה אני. ואכן כך סוכם בין האבא לבין עשיו. עשיו הלך לו לשדה, ואז נכנס יעקב לתוך החדר. יצחק לא רואה. יעקב נשאר איש אמת. הוא לא אומר מילה אחת שהוא עשיו. ולכן הוא מבין ועושה כמו שהצברים קוראים לזה הפוך על הפוך. הוא נשאר יעקב באמת שלו ובחוכמתו, וכך רואה יצחק שבעצם מולו נמצא יעקב, אמנם סעיר, אבל אדם שמזדהה כיעקב, אז בדיוק כפי שסיכמתי עם עשיו. לכן לא היה כאן שום התלבטות או ספק, ויברכהו.
וכל השאלות הגיעו לפתרונם. אבל למדנו משפט אחד חשוב שאמר יצחק בדבריו, הכל כל יעקב, והידיים ידי עשיו. הדור שלנו, במיוחד בתקופה האחרונה, סובל הרבה מידיים אלימות. שימו לב, המילה אלימות, אלים, אילם, מאוד דומות אחת לשנייה, כמעט אותם אותיות. מה הקשר בין אלים לאילם? בדרך כלל, אדם מרים את ידו כלפי השני, כנגד השני, והוא אלים כשהוא אילם מטענותיו. אין לו יותר מה לומר. אתה אומר כך, אני אומר אחרת, לא מוצא חן בעיניי, אין לי יותר מה לשכנע אותך בדיבורי, אני אילם, אז אני הופך להיות אלים. יתרה מזו, לעתים גם בעל, גם אבא, גם שלטון, גם חבורות מסוימות, כדי לגרום לשני, לקבוצה השנייה, להיות אילמים, הופכים להיות אלימים. זאת לא הדרך. אצלנו, הכל קובע. השכנוע, הטיעונים, הסברה, הסימפתיה, הכל כל יעקב. הידיים, האלימות, הכוח, אלה הם ידי עשיו. אל לנו לנהוג כעשיו. אנחנו מצווים בתורה שלנו, כציוויו של יצחק אבינו, ללכת עם הכל, עם השכנוע, בדיבור, הכל, כל יעקב. שבת שלום לכולכם.